ועכשיו לפני סיום, הבטחתי סושי, אז הנה הוא מגיע. וזה לא סתם, זה הסושי, קודם כל, הכי יפה שראיתם בחיים שלכם. לצידי נמצאות סופרני ואוהד, והם ילמדו אותנו איך מאכילים את המאכל שכבש את ישראל בשנים האחרונות, הסושי. שלום לכם. קודם כל, אוהד, ספר עלינו, אני מבין שיש פה זוגיות מופלאה, ואני רוצה להבין איך זה התחיל. נכון, אנחנו הכרנו בהודו לפני 4 שנים, בקומונה של אושו. או, בפונה. זה מקום מצוין להכיר בו, נכון? נכון. נפגשנו, ואחרי שבוע כבר הבנו שזה זה. מה זאת אומרת? רקדתם ביחד שם לא, היא הגיעה אליי לדירה, נכנסה כשותפה לדירה, התגלגלו העניינים. קודם גרתם ביחד ואז אהבתם ביחד. כן, ואז אהבנו ביחד והמשכנו מאז, אנחנו לא נפרדים. יפה. כן. יפה. ואיך, מאיפה נולדה ההחלטה ליצור את הדבר היפה הזה? הגענו לארץ, חיפשנו מה לעשות, סופרני אומנית, למדה עיצוב שנים מגיל מאוד צעיר. היא התעסקה עם סושי בעבר בעיקר אכלה וראתה. המון, זה התרבות הזאת אצלהם בטיואן מלאה במאכלים האלה. ופה בארץ לי הייתה קצת נגיעה עם זה, אז התחלנו לשחק. והתפתחנו והגענו למה שאומרים אצלנו שזה הסושי הכי יפה בארץ. אני רוצה סופרני שתתרגלי קצת את העברית שלך. אז את גם למדת ממנו על סושי, או שרק הוא למד ממך? אני לא מבין. I ask if you learn from him also. Yes, because they like eat sushi. So I begin thinking, okay, I make sushi for them. I never make it before. כן, אני רק אתרגם מהר. סופרני אומרת שהיא נולדה לתרבות של סושי, אבל היא מעולם לא הכינה סושי לפני כן, ובעצם אוהד נתן לה תירוץ לעשות את זה. עכשיו בוא, אנחנו מוכרחים, יש פה פשוט כאלה יצירות מופלאות, שאתה מוכרח להסביר לנו מה נמצא על השולחן. יש לך שרביט ביד, בוא תצביע ונעשה איזה מסע מצלמה. יש לנו כאן, מה שאנחנו קוראים לו זריחה מעל העננים. זריחה מעל העננים. זריחה מעל העננים. השמש הטיואנית, זה מופיע אצלהם בסמלים. יש לנו פה שיפוד סושי, שמורכב מאנטיפסטי, פטריות שיטקי ועוד אנטיפסטי אדום. זה נקרא תמאגו, חביתה יפנית. מה זה חביתה יפנית? חביתה יפנית, חביתה שונה, היא עם סוכר, היא דקה או בשכבות, תכף נראה אותה כאן, בשכבות. פה זה פרפרים שהיא מעצבת, אם אפשר לראות את זה, זה משהו. כאן יש לנו סושים. רגע, עזוב, לפני זה, נטוף נעבור לשם, אני לפני זה חייב לשאול אותך, איך אתה מסביר את זה, שאנחנו עם תרבות החומוס והפלאפל, נתפסנו לסושי, איך עשינו? זה אוכל בריא, עם הטרנד הבריא, זה אוכל בריא, טרי, זול יחסית, טעים לכולם, אנשים אוהבים את זה, וזה תופס את העין, הצבעים והטעם, אנשים פשוט אוהבים את זה. תגידי, סופני, הסושי הזה, זה הסושי, בטיואן יש כזה סושי, ביפן יש כזה סושי? כן. I eat a lot of Japanese food, and sushi is from China, long time before. And then go to Japan make them perfect like this. הנה, למדנו פרק. בעצם הסושי, המקור שלו בכלל בסין. מסין הוא עבר ליפן, ומיפן לארצות אחרות. אבל מה שאתם עושים, הצורות האלה, הן מקוריות שלכם, או שאפשר למצוא אותן בעוד מקומות? גם וגם. אנחנו מושפעים מהתרבות היפנית והטיואנית. ואנחנו מפתחים כל מיני דברים. פה יש דוגמה מאוד מיוחדת. בוא נעבור לשם. עכשיו הגיע משהו חדש לארץ, שזה דפי סויה. ואז הסושי, במקום שנתעסק עם מצות, אנחנו מתעסקים עם דפי סויה, ואז זה יכול להיות בצבעים, כמו ירוק וצהוב. אין פה צבעי מאכל, צריך להבין, שום דבר. הכל ירקות טריים, הכל טרי. דגים וירקות טריים, ואורס כמובן. יש שם עוד איזה מגשון קטן שם, שלא התייחסנו אליו. נכון. מה יש שם? עוד פעם, התמאגואים, זה החביתה היפנית, חביתה בשכבות, לוקח המון זמן לעשות. קשורה בסרט צצות שחור. יפה. יש שם ניגירי עם סלומון, שזה בעצם חתיכת דג טרי, כמובן לא כבוש, לא עשוי. ויש שם עוד, בואו נעבור לפה, יש לנו פה inside out, שאומר שהעצה נמצאת בפנים ובחוץ זה מצופה, במקרה באבוקדו או בפנקו. וסנדוויצ'ים. סנדוויץ' סושי, הולך מצוין היום. הנה, זה אתה רואה, זה התאמה לטעם הישראלי. התאמה הישראלית. הטעם הישראלי. ויש לנו פה יצירת מופת של המלון הזה, שאתה מוכרח עכשיו בזהירות להרים כדי שנראה שהוא לא... יש פה גילוף של פרח ששעות יושבת על זה לגלף את זה. ובעבודה עדינה, היא עושה את זה באבטיחים ומלונים. ובפנים, ההפתעה...
איזה יופי, איזה כדורים יופי. של קיווי ושל מלון. קיווי ומלון. טעים, זה עושה את ההרגשה במסיבה, זה נותן אווירה של מסיבה. סופרני, תודה רבה שהיית איתנו, אוהד, תודה רבה גם לך. זהו, כאן סיימנו להתראות. זה הרגע שבו, זה מתחיל בהתנפלות קלה שלי ועדינה, ואז הצוות כולו, בינתיים תביטו בכותרות, כי זה מתחיל עכשיו. עכשיו, השאלה היא, אני לא יודע עם מה להתחיל, נורא בא לי את הפטריית שיטקי הזו. בבקשה. אז אנחנו נוריד את זה, נוריד את זה, נשמור את זה לאחר כך לזה. בסויה. לסויה, לטבול לסויה? this can. Custard. נפלא.